נכנס הצבא ופקד על האנשים שהתכנסו ברחבת הכפר. באותה עת, רבים ישנו בתוך בניין בית הספר, אולם הצבא לא חיכה שנתכונן לעזיבה. הם החלו לראות הכל עבר. יוסף עליו השלום היה אני מרוד. הם ירו בו כאשר הגיח מדלת בית הספר. הוא התמוטט על האדמה אל מול כל האנשים, והחל לפרפר כמו ציפור גוססת. התקרב אליו הקצין, כיוון אקדח לראשו, ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. היריות הפחידו את האנשים. דרשו מהם להרים ידיים. הפחד שבר את ליבם. בפתח הכנסייה עמדו 3 ילדים. הם הסתכלו על גופתו של יוסף השרועה על האדמה. מסכן יוסף, אמר אחד מהם, ונעץ מבטים מרועתים בגופה נטולת רוח החיים. יכול להיות שזה מהשואה משהו לקחתם את זה? אירופה, אזור פולין, השואה ככה, המקומות האלה. לא בארץ, זאת אומרת, כאילו לא שבשטחים או משהו בזמן מלחמה, אבל לא בצורה כזאת. אם זה צבא, אז בכל מקום שיש בו צבא ואנשים. זה גם השואה וגם צוק איתן. נראה לי אותו דבר. זה יכול להיות פה מהתקופה של המאורעות של 36, והסביבה הזאת היה מאוד מאוד לא רגוע. נראה לי סיפורים כאלה נשמעים רק בשטחים. רק בשטחים. כי אני מכיר את מציאות הכיבוש, והטקסט הזה מתאר סיטואציה שהיא יומיומית. ואם אני אומרת לך שזה נלקח מספר שעומד להתפרסם עכשיו בעברית, שנכתב על ידי סופר פלסטיני על האירועים שהיו ב-48. מה שהיה ב-48 הוא יכול לכתוב מה שהוא רוצה. מי אמר שזה אמת מה שהוא כותב? טוב, אני אחד שמאמין להפסיק לזכור ולהתחיל לחיות. למה אנחנו עכשיו צריכים לדבר על הנושא הזה הפלסטיני? לא שאני מנסה לטאטא מתחת לשטיח. זה היה. נעשו טעויות, נעשו שגיאות, אף אחד לא מנסה לכפות על זה. אבל למה עכשיו להעלות את זה? לא, זה לא, לא, לא דברים נכונים ולא טובים לעשות דברים כאלה. אני לא יודע, כאילו אני לא הייתי שם כדי משהו כתוב. בסדר. זה מעורר גועל ובחילה. טיפה אדיש לזה, רגיל לסיפורים כאלה. נוגע בי, לא נוגע בי. כאילו, זה שהאדם עדיין משחק בנשק, זה לא, לא נתפס. וכואב הלב, חבל, שככה נגמרים ונכחדים חיי אדם. עצוב, חזרי, קשה. אנחנו מקווים שלא נעשה דברים כאלה בעתיד.